שלום, שמי אמיר בורנשטיין, אני פעיל בתחום של קרינה ורגישות לקרינה. אני בעצמי נפגע קרינה ורגיש לקרינה. תודה רבה על אתה בעצמך מה? רגיש לקרינה ונפגע קרינה. השתתפתי בישיבות הקודמות גם. אני רוצה שוב לחזור ולהודות לך על הליווי הצמוד של הנושא הזה, שוב ושוב. אני רוצה להתרכז בנושא של ערף, קרינת רדיו סלולר ואלחוטי. לכאורה המצב בסדר גמור, הכל נבדק. המצב בשטח, כמו שאמרה יעל, רחוק מהמצב הזה. משרד הבריאות ויועציו אינו מכירים בהשפעות הבריאותיות של חשיפה לקרינת רדיו, סלולר, וי-פיי. אינם מכירים בנושא של רגישות לקרינה, וכשמובאים בפניהם ילדים שנפגעו, ילדים שסובלים מכאבים, הם פין פוינט אומרים שזה משהו אחר, שזה לא זה. כמובן שלא מתייחסים ולא מכירים, אז כמובן שאין בעיה. משרד הגנת הסביבה קובע תקן שהוא לא מגן והוא גבוה מאוד, בהצמדה אליו, ברפרנס אליו, כל בדיקות הקרינה יוצאות תקינות. בדיקות הקרינה בבדיקות עצמם ממוצעים על משך זמן של 10 שניות, דקה, 6 דקות. משתמשים במדי קרינה שהם אינם רגישים מספיק ואינם מהירים מספיק. פועל יוצא של הנושא שלא בא לידי ביטוי נושא ריבוי האותות וריבוי התדרים בכיתה כזאת אלחוטית עם 40 סלולרים דלוקים בתיק, עם 40 טאבלטים לילדים ועם 2 ראוטרים שהם לא ראוטרים ביתיים, הם ראוטרים מקצועיים, רמת הקרינה שלהם יותר גבוהה. בדיקות הקרינה יוצאות תמיד תקינות ומהוות למעשה חותמת, בדיקות קרינת הערף יוצאות תמיד תקינות ומקבלות למעשה סוג של חותמת גומי, שמשמשות כסוג של חותמת גומי. משרד החינוך פורס וי-פיי, מתגמל בתי ספר שפורסים וי-פיי, שפורסים טאבלטים. הוא לא אוסר שימוש הסלולרי בכיתות. שוב, כשמובאים אליו ילדים שנפגעו, הוא פונה ומעביר את הנושא למשרד החינוך, למשרד הבריאות. משרד הבריאות מעביר סידצקי. אף אחד לא מכיר ברגישות, אף אחד לא מנגיש את מערכת החינוך לאנשים שנפגעו. גם הישיבה הזאת לא מונגשת, ואני ורגישים אחרים שנמצאים פה סובלים גם מהדרך, גם מהשהייה פה. זו רק דוגמה קטנה, כמה זה נראה לכם מופרך, אבל זה אמיתי לגמרי. וזה יהיה אמיתי לגמרי שאתם תרגישו את זה, או הילדים שלכם ירגישו את זה. אז, רק אולי אז אתם תבינו. אם נחכה למחקרים רפואיים שיוכיחו את זה מעל כל ספק, ואנחנו מדברים על מה שנקרא body count, על ספירת גופות, על ספירה של אנשים שנפגעו, זה הילדים שלנו, בגלל הפריסה של האלחוטי, בגלל חוסר האיסור בשימוש בסלולרי בבתי ספר, בגלל הבעיות ב-ELF, שאני לא רוצה לדבר עליהם כי דיבור מספיק, ועדיין לא מבצעים תיקונים כמו שצריך. רגישות לקרינה זה אומר שבן אדם שנהיה רגיש אולי יכול קצת לשפר את המצב שלו, והוא יהיה כנראה רגיש לקרינה לנצח, ותמיד הוא יסבול מכאבי ראש בסביבה אלחוטית, והיום כל סביבה היא סביבה או אלחוטית או סלולרית או שילוב של הדברים. יש לנו, מהישיבה האחרונה שהייתה, הגיעו אליי דיווחים, אליי אישית דיווחים של עשרות ילדים מאשדוד, מירושלים, מבאר שבע, בתי ספר שפרסו בהם אלחוטי, היו בהם חריגות קרינה בתדר נמוך ויש בהם גם שימוש בסלולרי, ילדים שהפכו להיות רגישים לקרינה. המספר הזה ילך ויגדל, ועכשיו אנחנו רואים רק את המקרה קצה הראשונים. זה יקרה בכל בית ספר שיש בו אלחוטי ואין בו שימוש, ולא עשו בו שימוש בסלולרי ולא מטופלים בו בעיות הקרינה בתדר נמוך. כן, תודה. תודה רבה.